רגע, תמשיכי. הנה אנחנו עכשיו יוצאים החוצה לתוך המנהרה האפלה. קצת חשוך פה. אנחנו מחכים למעלית. שימו לב, מעלית. לא לגעת עם העתידיום ברומית פה. בסדר גמור. אנחנו עכשיו הולכים למבצע מאוד חשוב בעורף האויב. הנה, מה אתה רוצה להגיד? אני מקווה שאתה לא נוגע עם הכפפות במעלית. רגע, שנייה, ויוצאים מהמעלית. שימו לב, כוכבת הסרט שלנו, ענת שולמן, מסטרנטית אצל דוד שיפמן את זאב ברק, ביולוגיה מבנית. יש לך מה להגיד? ביולוגיה מבנית רוז. עכשיו יש פה את האנשים הרעים שלא אוהבים שאנחנו מחלקים, אז אנחנו צריכים להיות קצת בשקט. בואו אנחנו יוצאים החוצה. יאללה, ביי ביי. זה ביולוגיה מבנית רול.